בפרשת השבוע כתוב שם, אמא שתמצא את אלוהיך לא יחיה, שגנבה את הדברים האלה, טרפים של אבא שלה. ובשביל זה נענשה שנפטרה לפני הזמן, שנפטרה צעירה. אז זה שואל לחידה, אברהם אבינו גם עשה אותו דבר, שלקח את עבודה זרה של אבא שלו ועשה את זה גם כן. ובשביל מה אברהם אבינו לא נענש? אומר, עצם הדבר זה לא עבירה, למה? כי זה בשביל לזכות את האבא, ובעצם הם לא מתייחסים לאבא שלהם, כי אברהם אבינו לא נקרא בן של פרח, ורחל אמנו לא נקראת בן של לבן. אבל מה העניין שצריך לשאול? שעושים משהו צריך לשאול. אברהם אבינו לא היה לו מי לשאול. אבל רחל היה לה מי לשאול, הייתה צריכה לשאול את יעקב אבינו. ובשביל שלא שאלה זה הבעיה. שעושים משהו צריך לשאול. זה השם יעזור שנשאל כל דבר, והשם ינחנו במעג בצדק למען שמו. אמר, אתה אמר, ריבני, אתה מתאים לפעמים, מאמין שלום בעולם של מה שקורה, כדי לראות את זה, אדוני, ראש המלאכת, תקבל.